חדרי מיון מצטיידים באספקת חירום, סופרמרקטים מתחברים לגנרטורים, ומשאבת המוביל הארצי מושבתת במתכוון. זה אמור היה להיות האסון הכי גדול שידעה האנושות, או יריית פתיחה מפוארת של עידן הפייק ניוז. מה הסיפור של באג 2000? מחשבים מבצעים, שימו לב, פעולות חישוב, באמצעות חלקי מידע המוכסנים אצלם בזיכרון. תאריך ומידע קריטי וחיוני כמעט לכל פעולת חישוב שכזו. פעם, במילניום הקודם, כשעוד קראו לנו כאן אנלוג, זיכרון היה עסק יקר ונעשה כמעט כל ניסיון לחסוך בו. וכך, נולד פתרון הקסם בעל התוקף הקצר יחסית. לכתוב את שנת התאריך בשתי ספרות, תוך ההנחה שהספרות 1 ו-9 לא צפויות להשתנות. אולם במעבר לשנת 2000 התעוררה בעיה. האם מחשבים התייחסו לערך 0-0 כשנת 2000, שנת 1900, אולי בכלל שנת 19,100? ובכן, בעיה. או בשמה הרשמי, בעיית שנת 2000. הבאג. היקף הבעיה המשוער היה עצום, כל מחשב היה נגוע, מכספומט ועד בתי חולים. מערכות תחזוקה תלויות בזמנים, מערכות רפואיות תלויות בזמנים. כל מה שתלוי בזמן לא היה עובד. היום זה נשמע מוגזם, אבל אז היה מדובר בפאניקה של ממש. כאלה, הייטק ניישן שהפכנו להיות, ממשלת ישראל החלה תערכות לבאג כבר ביולי 96. לפי חברת המחקר IDC, ישראל הוציאה למעלה מ-400 מיליון דולר בהסבת תוכנות וברכישת תוכנות חדשות לקראת באג 2000. במדינת ישראל יש הרבה מאוד מחשבים. נתחיל לבדוק כל מחשב, האם הוא ערוך לבעיית באג 2000, ואם נקבל את החלטת הממשלה כלשונה, שצריך לתת לזה עדיפות עליונה על פני כל דבר אחר, אז נצטרך להחליף את כל המחשבים. במדינת ישראל, הוצאות אדירות שאולי לא נצרכות. רגע, האמת. בלילה שבין ה-31 לדצמבר 1999 והראשון בינואר 2000, עצר העולם את נשימתו. אבל באמת. הטיסות כאן הושבתו במהלך הלילה. בבסיס הטילים האסטרטגיים בקולורדו, בארצות הברית, עקבו בדאגה אחרי הנעשה בכורים הגרעיניים ברוסיה ובאוקראינה. בראש ובראשונה, כל מערך הנתונים של כל הבנקים מגובה ושמור. בבתי החולים של שירותי בריאות כללית תורגלו 500 תרחישי כשל והמסקנות הוסקו. אחד החששות הגדולים ביותר היה שהבאג יפגע במאגרי גז האמוניה. 3 אחר הצהריים, שעון ישראל, עיני כל העולם נסיעות לאוסטרליה, שם המילניום החדש כבר נכנס, ללא תקלות מיוחדות. בכל המדינות שנכנסו לאלף החדש לא נרשמו תקלות באג 2000, אחרי שבאוסטרליה זה עבר בשלום, גם ביפן לא נרשמו כל תקלות בכל מערכות הטלפונים, הרכבות והחשמל. בכל זאת, כמה תקלות כן נרשמו ברחבי העולם? בקרואטיה כל מערכות החשמל והטלפון פעלו כסדרן, למעט תקלה אירונית במיוחד. קווי הטלפון של מרכז סיוע החירום לבאג 2000 נותקו. ביפן, מחשב המחובר למערכת הפיקוח על כור גרעיני שותק. אבל די מהר חזר לעבוד. בגרמניה גילה אחד התושבים שהוא מיליונר. בגלל טעות בבנק, זינקה יתרתו ל-6.2 מיליון מרק. בדרום קוריאה נולד תינוק שעל תעודת הלידה שלו הודפסה השנה 1900. התינוק המבוגר בעולם לגילו, אבל בזה פחות או יותר זה נגמר. שעון המילניום במרכז תל אביב סיים את הספירה לאחור, ובכך נכנסנו רשמית למילניום מחדש. טוב, חברים התחלף ה-0-0 וכולנו בחיים, והכל בסדר, גם התמונות נראות אותו דבר. אז כמו שאתם רואים, אנחנו כאן, אתם כאן, הכל בסדר, המחשבים עובדים, וסוף העולם לא הגיע. אותנו ייבשתם כל היום כאן, והרמזורים על הכיפק, הם מתקתקים כרגיל. הבאג הוליד עכבר, העוקץ של המאה. אלה רק חלק מהכותרות שזעקו מהעיתונים בבוקר השניים בינואר 2000. כן, באג 2000 על כל הבלגן שיצר מסביב לעולם היה בלוף, לדעתי, לעולם המחשוב, באג 2000 הזה, היה ברכה. כולם הבינו שצריכים לתקן את התוכנות האלה, מוקדם או מאוחר. עזבו את השטויות. ביל גייטס עשה קופה פה על הבאג. זה כל הסיפור. הפאניקה הזאת בפירוש לוטה על ידי גורמים אינטרסנטים שרצו למכור מוצרים. ראיתי עד כמה ניתן לעשות מניפולציה על החברה, על התקשורת, על הציבור, ולגרום לו לפחד. ביותר ממה שצריך. ברכות, האנושות שרדה את המעבר למילניום החדש. אבל האם סיימנו? בכלל לא בטוח. על באג 2038, שמעתם?